הגיע ספר, מגיעים המון ספרי הורות. לרובם איננו מתייחסים, רובם בנאליים. בואי נגיד את האמת. אבל הגיע ספר שכבר שמו עורר בסקרנות, הוא נקרא אומנות ההגבהה של יחיאל הררי, המדריך להורות על פי חוכמת היהדות. אני אקרא קצת כדי שנקבל איזה, איזה משהו. ואחר כך נדבר עם המחבר. הוא אומר, סכנות ומחלות ילדות, עצלות, עצבות ושעמום. ככלל, רגשות הנובעים מנטייה אגוצנטרית עשויים להוביל לכאב גדול ולטלטלות רגשיות. כשיצליח אדם בדרכו, כשיזכה להגשים את ציפיותיו והדברים יתנהלו כשהוא רוצה, הוא עלול לחוש גבהות לב, להימנע מביקורת עצמית, ליפול קורבן לאהבה עצמית מדומה. כשציפיותיו לא יתממשו, הוא עשוי לגלות סימני עצבנות, כעס, אלימות מילולית או פיזית, ואף לטפח תחושת קורבנות שתפגע בו מבפנים. הנטייה הראשונית של האדם להעמיד את עצמו במרכז גוררת בעקבותיה זווית ראייה לפיה כל המציאות הרגשית שלו תלויה בשאלה אם קיבל או לא. הוא מנהל מערכת פנקסנית עם העולם, ולעולם עושרו מותנה ותלוי בדבר מה. זו הבעיה. וואו. אני נורא שמח שכתבת את זה ככה. יחיאל הררי, שלום, מה שלומך? שלום וברכה, אני רק רוצה לתקן שהאדמור מפיאסצנה כותב את זה, אתה יודע מה, הוא כותב את זה קצת לפני שהוא נרצח בגטו ורשה, הוא כותב דברים תומים וגם בחובת התלמידים. ככה אני מביא את הרעיונות העיקריים שעולים מספרות היהדות ומגדולי המחשבה היהודית. כן, כן. הבעל שם טוב. אתה מביא רבים וגם אני חייב לומר שהלימוד שאני לומד של ימימה, אביטל זכר צדיקה לברכה, הוא אומר בדיוק את אותו דבר באותם מילים, אז בוא נדבר על ההגבהה. כי בעצם מה שאתה אומר זה שההגבהה היא לא לפמפם את הילד בהגבהה, במחמאות וזה וזה, אלא להגביה אותו מעל המקום שהוא חושב שהוא מרכז העולם. בהחלט, אתה יודע, הדבר הראשון זה קודם כל, אומר את זה הרמב״ם, בדיוק כמו שאנחנו משקיעים ברפואת הגוף, במה לאכול, איך לאכול, מתי לאכול, ומשקיעים בילדים בתזונה שלהם, אנחנו צריכים להשקיע בלהבין את המנגנון של הרגשות הלא טובים והרגשות הטובים, איך הם צריכים להתמודד איתם וללמד אותם להתמודד עם הרגשות הבעייתיים, עם חרמות, עם שיימינג, עם עצבות, עם חרדות, עם פחדים, עם כל הארסנל, עם יהירות, עם כל מיני תופעות כאלה ואחרות. ההגבהה, הורות על פי היהדות זה לא דבר טבעי כל כך. יש הורות שהיא טבעית, ביולוגית, אורגנית, שבה אני דואג לילד, עוזר לו בכישורי החיים, שימצא תעסוקה טובה ושידע להתמודד בכל מיני מקומות. אבל יש הורות שהיא הרבה יותר גבוהה, וההורות הגבוהה עוזרת לילד לשנות את טבע מידותיו, להתגבר מעל מידות לא רצויות, ולכל אחד יש מידה אחת או רגש אחד דומיננטי שהוא השולט פה, הוא זה שיחאיב לו כל ימיו, איתו הוא צריך להתמודד, אצל אחד זה יכול להיות, נגיד, עצלות, אחר נרפות, קמצנות, עצבות, מרמור, יהירות, עתימות רגשית, וכן הלאה וכן הלאה. אבל שאלה... כן, כן, שנייה. תשלים שנייה? לא, תשלים, כן. כשאתה מתמודד איתם, אתה יכול להגביה ולהפוך את המידה למנוע. המידות הן מנוע של, הרגשות הן מנוע של הנפש, ולהפוך את הילד, לרומם אותו לדרגה הרבה יותר גבוהה. דרגה שבו הוא חש את עצמו, שלם בצורה בלתי מותנית, שבה הוא מגלה את הכוחות הפנימיים שלו. כוחות פנימיים זה רגשות נכונים, זה יכולת לחשוב בבהירות, יכולת לקבל את עצמו, לא... בלי שהוא צריך לרצות כל הזמן את הסביבה, מה חושבים עליי ואיך אני מתנהג, ואם אני בסדר או לא, נמוך, גבוה, הוא לא חי את השאלות האלה, הוא חי שאלות אחרות לחלוטין. אבל כשאתה אומר עצלנות או קמצנות או כל התכונות האלה שהרבה פעמים גם אני שומעת הורים אומרים אותם, הרי זה כבר שיפוטיות של מי שמסתכל על הילד מבחוץ, כי הרי לתכונה הזאת, סתם, התכונה שקוראים לה עצלנות, אוקיי? אנחנו יכולים להסתכל עליה מאלפי זוויות אחרות שהן לא בהכרח קשורות לעצלנות, זאת אומרת זה יכול להיות הילד עם הדמיון, או זה יכול להיות הילד שכאילו הוא פחות פעיל אבל הוא עסוק או יודע להסיק את עצמו. זה הרבה פעמים ההגדרה של התכונה דווקא על ידי ההורה הופכת להיות הנבואה שתגשים את עצמה, לא? אני מסכים איתך לחלוטין לגבי דרך התיקון או דרכי ההגבהה. דרכי ההגבהה הם תמיד לא לעסוק בתכונה הבעייתית, אלא לרומם אותו למקום יותר גבוה, לתת לו לראות זווית ראייה אחרת של המציאות, לשנות לו את הרגשות בסדרה של עקרונות שמקפלים בתוכם גם טכניקות. אבל לגבי הזיהוי והאבחון צריכים להיות קצת אמיתיים עם עצמנו. כאילו אפשר לראות שילד, כשיש לו עניין למשל, אז הוא קם מוקדם, ישר יוצא ועושה את הדברים, יש אמרה כזאת של חכמים, מקום שליבי חפץ, שם רגליים מוליכות אותי. כיף לו, מתעורר, נכנס לאוטו בלי בעיה. אבל כשהוא, אנחנו רואים... אבל כשצריך לקום לבית הספר, זה קצת יותר בעייתי. לא שמעתי מתנצל? אני אומרת שכשצריך לקום לבית הספר, בגיל 15 הוא כבר לא מדלג.
אינדיקציה למצב רגשי נכון, זה שהילד טוב לו. אם טוב לו והוא אוהב את מה שהוא עושה, אני לא חושב שזה אסור לקבוע את זה. אם טוב לו והוא שמח בבית הספר, אז הוא ילך בשמחה. והרעיון זה לעורר בו, תדעת, לא לכפות על הדברים, אלא לעורר בו את הרצון הפנימי. וכשמעורים רצון פנימי, כשבית הספר מתנהל בצורה כזאת שילד רוצה ללכת לשם, אז אתה לא צריך לשכנע אותו, אתה לא צריך לכפות עליו, אתה לא צריך להגיד לו, להתנות לו כאלה דברים אתם מנמיכים. בכלל, הרעיון ביהדות זה שאין שיח ניטרלי, או שאנחנו מגביעים, או שאנחנו מנמיכים. אין כזה דבר, אם אנחנו לא מזינים את הילד ברגשות, במזון הרגשי שהוא זקוק להם, אז פספסנו משהו. זאת אומרת, יש לנו תפקיד, ואנחנו לא יכולים להימלט ממנו. והתפקיד הזה הוא משמעותי, כי הוא גם משפיע עלינו. ואנחנו עוזרים לילד להבין, ההבנה נכונה של רגשות נכונים, אולי אני ככה אגיד את זה במילה, רגש נכון, על פי מחשבת הקבלה והחסידות, זה רגש שמקרב אותי לעולם, שגורם לי לרצות לנוע, מקרב אותי לילדים, לאשתי, למציאות, לדברים מסוימים. רגש לא נכון, לא רצוי, זה רגש שמרחיק אותי. כעס, עצבות, עצלות, מרגרים לי, לא רוצה ללכת, לא רוצה להיות. זאת אומרת, זה רגש שאומר לי, תשמע, פה אתה במצב שצריך לתקן, או הילד צריך לראות את הדברים אחרת, משהו פה לא נכון. אוקיי, אז בוא נוריד את זה רגע לפרקטיקה, ונגיד ילדים שאמורים, אגב, לחוות רגשות שליליים, נכון? כשאנחנו רואים ילד בתוך המרחב השלילי הזה שאתה קורא לו, איך אנחנו מאפשרים לו לגבוה? הרגש השלילי, אני אגיד, הוא דיפולט, הוא ברירת מחדל, הוא יצמח ממילא, את יודעת, הוא יגיע, זה לא בחירה שלו. הבחירה זה תמיד לצאת, כאילו בית שמח, זה בית שעושה עבודה. ילד שמח זה ילד שעושה עבודה, שמבין מה הרגשות, מה המנגנון, למה זה קורה לו, למה פתאום זרקו אותו מקבוצת וואטסאפ, והוא עכשיו חווה חוויה שית, ואיך הוא מתמודד עם זה, איך הוא יוצא מזה, הוא לא מוותר לעצמו. הוא מבין, זאת אומרת, הרגשות השליליים לא צריך לדאוג, הם יהיו שם. זה כמו תזונה לא טובה. אנחנו, הם תמיד יהיו שם. אז יש, זה מודל שלם. עכשיו, ואני רואה אותו, רואים אותו גם בתוך המחשבה היהודית, גם בארצות הברית, וגם בעיירות רוסיה, וגם בארץ ישראל, וגם בתקופות שונות, וככה הוא עולה מתוך כל המחשבת הקבלה והחסידות. אבל ניקח דוגמה, למשל, ילד שמשקר, הוא עושה מניפולציות. אז למה הוא משקר? כי הוא בטוח או שלא יאמינו לו, או שהוא רוצה להראות את עצמו באופן אחר, שהוא רוצה ככה להתקשט. בעל התניא, אחד מגדולי המחשבה והפסיכולוגיה היהודית נקרא לזה כך, אומר שאדם לא יוצא מהעולם, אם הוא רוצה לחכות את עצמו, להראות את עצמו דומה למשהו אחר, הוא לא יוצא מהעולם עד שהוא לא יהיה כן. כמו מישהו שבא לביטוח לאומי, ואם הוא מתחזה, אז בסופו של דבר הוא גם ידרדר את המצב הרגשי שלו. הוא אומר, זה לא עונש. זה סוג של הסתכלות. אם אתה כל הזמן מסתכל על הילד בביקורתיות, אם אתה לא מאמין לו, אם אתה, הוא חייב לשכנע את עצמו שהוא מסכן, אז הוא מתפסכן בסוף בעצמו. אבל אם אתה מאמין בו, אם הילדים סבורים שמאמינים להם, שלא חושדים בהם, הם מפסיקים עם הצורך להשתמש בשקרים. כשאתה מקבל אותם באופן בלתי מותנה, אז גם הם לומדים לקבל את עצמם באופן בלתי מותנה. זה עובר נגיד לילד שמתייאש, אם הוא מראש יודע שהוא יצליח בדרך שלו. שהוא מראש יודע שיש פתרון, רק צריך למצוא אותו. זאת אומרת, ההצלחה מובטח, אבל הוא צריך רק למצוא אותו. זה אחרת לחלוטין, אם אתה מציב לו ספקות, תשמע, אתה לא תצליח, בשביל מה הלכה לנסות את החוג גיטרה, זה לא יעבוד. אתה מראש, הוא שולח אותו מהבית, בכל דוגמה שלא תהיה עם תחושה של, הוא חייב להילחם על מקומו, להסביר את הבחירות שלו. אז יותר קשה לו. הרי אנחנו רוצים לעודד ילדים לבחור. שילד בוחר, בניגוד להרגלים והתניות, אז הוא מגלה את הפנימיות. הוא בעצמו לוקח אחריות על המציאות שלו. גם אם הוא טועה, אין כזה דבר לטעות כשאתה בוחר. האם צריך להיות יהודי מאמין כדי לקרוא את הספר הזה ולקחת ממנו כלים? לא. ממש לא. ממש לא. ניסיתי, תראה, באירופה למשל לומדים את הדלאי למה כדי להבין חמלה ורגשות. אני חושב שיש לנו אוצר שלם שהוא נמצא בכל כך הרבה מקומות, הוא נגיש בהישג יד, והמטרה הייתה לקחת את הרעיונות הללו שאותי ככה תפסו, ולהוריד אותם לרמת היומיום, לרמה מעשית. איך אני באמת מתמודד, איך אני מתרגם אותם. זה התחיל אצלי כששמעתי על ילדה בת 13 לפני שנתיים שהתאבדה. וסופרת ילדים מוכרת, כתבה סטטוס בפייסבוק, היא כתבה שם שיכול להיות את ההתאבדות, שאת ההתאבדות אפשר היה לעצור. אבל את העצבות, הדכדוך, כנסו לבתי ספר, כנסו לתיכונים, כנסו ותראו מה קורה שם. וזה תפס אותי ואמרתי, אם אדמור הזקן או כל אחד מגדולי המחשבה היהודית היה נכנס לישיבה במשרד החינוך, הוא היה אומר שבדיוק, או לפחות בדיוק, כמו שאנחנו לומדים אזרחות טובה וקהילתיות וחברות וערכים שונים, צריך ללמד ילדים איך להתמודד עם רגשות לא רצויים, מניין הם קוראים, ללמד אותם את המנגנון, ולשלוח אותם עם כלים בכל גיל דרך אגב, בכל סיטואציה, ולעולם לא להתייאש מזה, ולהסביר להם שהם יכולים לצאת ממצב של עצבות. ועדיף, בדרך כלל אנחנו הולכים לתדעת, אנשים הולכים לטיפול כשכואב, כשיש בעיה. עדיף להתחיל עם רפואה מונעת.
עדיף ללמוד את זה עוד לפני שהכאב בא לידי ביטוי. כאילו זה, זה האתגר המרכזי של הורים, זה בעצם הרבי מלובביץ' אומר שהאתגר, התפקיד הראשון במעלה של הורים הוא להעמיד ילדים איתן ללא תסביכים וקרים בנפשם. אומרת, ולכן זה לא אתגר רק של מישהו שהוא חובש כיפה או לא, שומר שבת או לא, זה אתגר של כל הורה באשר הוא מכל מין קרב ודת. יפה. יחיאל הררי, דוקטור יחיאל הררי, מחבר הספר אומנות ההגבהה, המדריך להורות על פי חוכמת היהדות, יצא שבוע שעבר לדעתי, נכון? ברכות לך על הספר. נשמע מצוין. תודה רבה. אני קורא אותו תודה רבה ותודה על הדברים. להתראות, תודה רבה. זה נורא מצחיק, כי הספר מונח לי על השידה. וכשאני הולך לקרוא, אז אני מגביה, יש לנו מיטה כזאת שהיא מוגבהת, שהגב שלה מוגבה בלחיצת כמתור. וזה מצחיק אותי בימים האחרונים, שאומנות ההגבהה, כשאני קורא אותו, קודם צריך להגביה את עצמי משהו מזה. בעניין העצלנות, ככה עוד משהו מתוך הספר, העצלות היא המחלה היותר מזיקה והיותר מצויה בקרב צעירים, מדגיש האדמו"ר. מפייסצנה, התחנך הסובל מעצלות, מחפש כל העת תירוצים לדחות מעצמו כל עבודה, הוא חסר אנרגיות, נטול מוטיבציה, לא מאמין שדברים יכולים להשתנות, הוא אינו מתרגש מדברים, ולכן חסר עניין לפעול ולעשות. אז כל מה שאמרת, זה לא עצלנות, זה עצלנות. ועדיין... או שיש לו הפרעת קשב, נכון. ועדיין, גדול, ועדיין כשאני מזהה את הילד העצל אצלי במשפחה, זה הילד שמתפקידי ההורי להפוך אותו להכי תורם, להכי תותח, להכי עוזר, וזה קצת אותו דבר. יפה, היום ידע...